התורה הקדושה אומרת שהקדוש ברוך הוא נותן ברכה. מה הברכה שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם? והסיר אדוני ממך כל חולי. מה זה הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך את הבן אדם שיסיר ממנו כל חולי? אומר רב, כל חולי זו עין רעה, שכל החולאים תלויים בה. מה הפירוש? שכל החולאים שבאים, צרות, חולאים על בני האדם, תלויים במה? בעין הרע. מאיפה רב למד את זה? שואלת הגמרא הקדושה. פעם אחת אומרת הגמרא, רב הזדמן לו להיות בבית הקברות. הוא היה לוחש על הקבר, והיה שואל כל קבר וקבר באיזה מיטה מת. אומרת הגמרא, רב בדק 99% מתו מעין רעה, ואחוז אחד כדרך העולם. זאת אומרת, 99% מתו מעין הרע קודם זמנם. היה צריך למות בגיל 70, מת בגיל 50. השם ישמור ויציל וירחם ממה? מעין הרע של אנשים. יש אנשים שאומרים, אפשר לשבת בנים ובנות ביחד, בגרופ, בקבוצה אחת, ואין להם עין הרע. השם ירחם, ישמור ויציל, מה אתה עושה? מגרה בעצמך יצר הרע. מגרה בך את אהבת הניוף, פגם העיניים. מי מבטיח לך? שתסתכל, הרי הגמרא אומרת, כל הצופה בנשים, סוף ראש שבא לידי עבירה. העין רואה, הלב חומד, כלמעשה הגומרים. אומרת הגמרא הקדושה, כל הצופה בנשים, הכל, זה כולם, זה כולל את כולם. בא בן אדם אומר, לא, אני יכול לשבת 10 גברים, 10 נשים, להסתכל אחד על השני, ואין להם יצר הרע. זה רבותיי, חידוש גדול ביותר. אבל ברגע שבן אדם בא ומסתכל על האישה לשם זנות, ואומרים לו ירורים רעים חס ושלום שהוא מסתכל עליה, הוא עובר על איסור דאורייתא לא תטור אחרי לבכם ואחרי עיניכם. אז איך יכול להיות שכל כך הרבה זמן אנשים יושבים, גברים ונשים ביחד, מסתכלים אחד על השני ואין להם עין הרע? היצר הרע שמרחם ישמור ויציל שולט בהם ומחטיא אותם בפגם הברית, פגם העיניים. רבותיי, ברגע שזזים מדברי רבותינו עליהם השלום, האדם לא הולך בדרך האמת. הוא מחפש עצמו כולו ולעשות את התורה כמו שהוא רוצה, בוודאי שבן אדם כזה סופו לחטוא. איש הישר בעיניו יעשה, בא עושה בעיניים שלו כפי מה שהוא רוצה. האם זה מותר או לא מותר? מרן בשולחן ערוך אומר להלכה למעשה, אם אתה מסתכל לשם זנות ולא לוקח את ההסתכלות שלך לשם הדבר האמיתי ביותר, להתחתן בקדושה או בטהרה, ויש לך הרהורי זנות, תדע לך שאתה עובר על איסור דאורייתא. וזה איש הישר בעיניו יעשה. לכל דבר רבותיי, אז אם בן אדם חכם באמת, מה יעשה? צריך לדעת, להיזהר, לא לפגום בעיניים שלו. ברגע שבן אדם חז ושלום פוגם בעיניים שלו לשם זנות, עובר לסור דאורייתא. שיוסף הצדיק היה שומר על העיניים שלו בקדושה או בטהרה, וכל הסיבות שבעולם היה לו בשביל ללכת ולפגום בעיניים חז ושלום ולפעול, אבל יוסף הצדיק שבר את מעט התאווה של הניוב בעיניים, והיה שומר על העיניים שלו. העין שלו רצתה לזום את עינו, ממה שעינו שלו אשת אדונה והיה שומר על העיניים, מידה כנגד מידה לא תשלוט בו עין הרע. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. יוסף הצדיק קיבל את הסגולה, הוא וזרו אחריו, שבגלל שהיה שומר על העיניים שלו, כך לא ישלוט בעין הרע, אל תקריא עלי עין, אלא עולי עין. אומר רשי הקדוש, יהיה מעל עין הרע, לא ישלוט בו עין הרע. והנה הגמרא אומרת, רב, לחש לגברים, שואלת המת, תגיד לי איך מה נפטרת? שאל אותו, אמר נפטר מעין הרע של אנשים, קודם הזמן שלו. 99% מהמתים בבית גברות מתו מעין הרע, ואחד כדרך העולם, בר מינן. אומר בעל תורת הקודש, כשבן אדם שומר על העיניים שלו, ובוודאי על שמירת הברית, כי כל מי ששומר העיניים, אומרת הגמרא, אין יצר הרע שלו, אלא מה שעיניו של אדם רואות. אז אם העיניים שלך יבזלו ויראו כל היום מראות אסורות, ותראה באינטרנט זימה ותועבה, ותראה פריצות והפקרות, והשם ירחם ישמור ויציל, כל היום תראה סדום ועמורה ושטויות, ותמלא את הראש שלך כל היום בשטויות ואבלים, ממילא מה יקרה? יצר יחטיא אותך, כי אין יצר רע של אדם שלא יודע מה שעיניו רואות. אבל אתה בחרת ללכת בדרכו של יוסף הצדיק, בדרכו של יוסף הצדיק ששמר על העיניים, ולא רצה ללכת ולפגום בעיניים באשת פוטיפר או בכל מה שהיה במצרים, מקום זימה ותועבה, קדוש ברוך הוא, מה יעשה לך? יציל אותך מעין הרע, והנה 99% מעין הרע מתים. שמור על העיניים. אם אתה בעצמך שומר על העיניים, תדע לך שאתה כמו כמאה, כמאה מעליך שתיים. שרבי אמון רטה אומר שבן אדם הולך ברחוב ויש לו יצר הרע, ויש פריצות והפקרות. איפה זה? כל מקום. יש פריצות והפקרות, גם בטלפון הנייד, גם בטלוויזיה, גם במסך.
שם ירחם, כל מקום יצר הרע, פרינצות והפקירות, קופץ לו תמונות, סתרה אחרה, ויש יצר הרע לפגום בעיניים, והוא שומר על העיניים, ואומר, השם יתברך, עכשיו אני מה? מתגבר על התאווה ועל היצר הרע שלי, ושומר על העיניים הקדוש ברוך הוא לכבודך. אומר, בא תארת הקודש, באותו רגע יש לו עת רצון של נעילת יום הכיפורים בשמיים, וכל מה שיבקש יקבל. תראו מה זה רבותיי, זה כל כך חשוב בשמיים אצל בורא עולם, שאם אתה עכשיו שובר את התאווה של פגם העיניים, ואתה אומר, אני שומר על העיניים לכבודך שמתברך, תדע לך, יש לך עת רצון כמו יום הכיפורים, זיווג, פרנסה, ברכה, הצלחה, ישועה, תשמור על העיניים שלך, תראה איזה סגולה, קשה לשמור על העיניים, אבל במידה שהאדם מודד בה מודדים לו, אתה התנהגת מעל הטבע, שמרת על העיניים שלך, היה לך יצר גדול ביותר לפגום בעיניים, ושמרת על העיניים לכבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות דיבך לטובה, מידה כנגד מידה אפילו שלכאורה קשה לך לקבל את זה, אין לך זכויות, אבל אתה התנהגת מעל הטבע, אפילו שלפי משורת הדין לא מגיע לך, הקדוש ברוך הוא יעשה לך מידה כנגד מידה, ומעל הטבע מה ייתן לך? משאלות דיבך לטובה. תראו מה זה רבותיי, למה? כי זה גודל מעלתו של מי ששומר על העיניים שלו.